פרק 3. אמונה. העלאה בדמיון ואמונה בהשגת השאיפה, הצעד השני לאושר. האמונה היא הרוקח הראשי של המוח. כאשר האמונה מעורבת ברטט המחשבה, לוקחת מיד תת ההכרה את הרטט, מתרגמת אותו למקבילו הרוחני ומעבירה אותו לתבונה האינסופית, כמו למשל בתפילה. רגשות האמונה, האהבה והמין הם החזקים ביותר מבין כל הרגשות החיוביים העיקריים. כאשר מערבבים את שלושתם, נוצר האפקט של צביעת רטט המחשבה, באופן שהוא מגיע מיד לתת ההכרה ומשתנה בה למקבילו הרוחני, האופן היחיד בו מגורה התבונה האינסופית למתן תשובה. האהבה והאמונה הן נפשיות. הן קשורות לפן הרוחני של אדם. המין הוא מרכיב ביולוגי צרוף, והוא קשור לפן הגופני של האדם. ערבוב שלושת הרגשות האלה יחד יוצר את האפקט של פתיחת קו תקשורת ישיר בין מוחו החושב, הסופי של האדם, לבין התבונה האינסופית. איך לפתח אמונה? כעת יובא היגד שיביא להבנה טובה יותר של החשיבות, שעיקרון השכנוע העצמי לוקח לעצמו בהמרת שאיפה למקבילתה הפיזית או הכספית. כלומר, אמונה היא הלך רוח, העשוי להיגרם או להיווצר על ידי אישור, על ידי הוראות חוזרות לתת ההכרה, באמצעות עיקרון השכנוע העצמי. כהמחשה לכך, חשוב על המטרה לשמה אתה קורא את הספר הזה. מטרתך היא כמובן לרכוש את היכולת להמיר את פעימת המחשבה הבלתי מוחשית של שאיפה לשווה הערך הכספי שלה. מילוי ההוראות הניתנות בפרקים על שכנוע עצמי ועל תת ההכרה, כפי שהן מתומצתות בפרק על שכנוע עצמי, יאפשר לך לשכנע את תת ההכרה שלך שאתה מאמין שתקבל את מבוקשך. השכנוע יפעל על אמונתך זו, שתת ההכרה שלך מחזירה לך בצורת אמונה, המלווה בתוכניות מוגדרות להשיג את מה שאתה רוצה בו. השיטה לפתח את האמונה, היכן שעדיין אינה קיימת, קשה מאוד לתיאור. כמעט כפי שיהיה קשה לתאר את הצבע האדום לאדם עיוור שמעולם לא ראה אותו, ואין לו למה להשוות את מה שאתה מתאר לו. אמונה היא הלך רוח שתוכל לפתחו כרצונך, לאחר שתשלוט ב13 העקרונות. מפני שהוא מתפתח מאליו על ידי יישום עקרונות אלה והשימוש בהם. חזרה על פקודות ואישורן לתת ההכרה שלך הם השיטה הידועה היחידה של פיתוח מרצון של רגש האמונה. ייתכן שהמשמעות תתברר יותר בעזרת ההסבר הבא לדרך בה הופכים אנשים לפעמים לפושעים. הנאמר במילותיו של קרימינולוג נודע, כאשר אנשים באים לראשונה במגע עם פשע, הם מתאהבים אותו. אם הם ממשיכים להיות במגע איתו במשך תקופה, הם מתרגלים אליו וממשיכים בו. אם המגע נמשך מספיק זמן, הם לבסוף מאמצים אותו ומושפעים על ידו. אמירה זו מקבילה לאמירה שכל פעימת מחשבה המועברת שוב ושוב לתת ההכרה מתקבלת לבסוף בהסכמה, ותת ההכרה פועלת לפיה. ועוברת לתרגם את הדחף הזה למקבילתו הפיזית באמצעות ההליך המעשי הזמין ביותר. בהקשר לכך, חשוב על ההיגד. כל המחשבות שנקשרו לרגש ועורבבו באמונה, מתחילות לתרגם את עצמן מיידית למקבילה הפיזית שלהן. הרגשות, או חלק ההרגשה של המחשבות, הם הגורמים המעניקים למחשבות חיוניות, חיים ופעולה. ערבובם של רגשות אמונה, אהבה ומין, אלה בפעימת מחשבה, מגביר את פעולתם. לעומת מה שכל אחד מהם יכול לפעול לבדו. לא רק פעימות מחשבה שעורבבו עם אמונה, אלא גם אלו שעורבבו עם כל אחת מרגשות חיוביים אלה, או עם כל אחד מהרגשות השליליים, יכולות להגיע אל תת ההכרה ולהשפיע עליה. מהיגד זה תבין שתת ההכרה תתרגם למקבילתה הפיזית פעימת מחשבה שלילית או הרסנית, באותה נכונות שתפעל על פעימות מחשבה חיוביות או בונות. זה מסביר את התופעה המוזרה בה מתנסים מיליוני אנשים, המוכנה אומללות או מזל רע.
מיליוני אנשים מאמינים שהם נידונו לעוני ולכישלון בשל כוח מוזר שאין להם לפי אמונתם שליטה עליו. האמת היא כי הם היוצרים של אומללותם, מפני שהם מאמינים באמונה שלילית זו הנתפסת על ידי תת ההכרה ומתורגמת למקבילתה הפיזית. זהו המקום המתאים להעלות בו שוב את ההשערה שייתכן שתפיק תועלת מכך שתעביר אל תת ההכרה שלך כל שאיפה שברצונך לתרגם למקבילתה הפיזית או לשווה הערך הכספי שלה. במצב של ציפייה או אמונה שהאמרה אומנם תתבצע. אמונתך היא היסוד הקובע את פעולת תת ההכרה. לא קיים דבר היכול למנוע בעדך מלרמות את תת ההכרה שלך, כשאתה נותן לה הוראות באמצעות שכנוע עצמי. כפי שרימיתי את תת ההכרה של בני. כדי להפוך רמאות זו למציאותית יותר, התייחס לעצמך כאילו אתה מחזיק כבר בדבר החומרי שאתה דורש, כאשר אתה פונה אל תת ההכרה שלך. תת ההכרה תמיר למקבילתה הפיזית, בעזרת האמצעי הישיר והמעשי ביותר הזמין לה, כל פקודה הניתנת לה, מתוך אמונה שהפקודה תבוצע. עד כה נאמר מספיק כדי לתת נקודת התחלה, ממנה יוכל אדם בעזרת ניסוי ותרגול, לרכוש את היכולת לערבב אמונה עם כל פקודה הניתנת לתת ההכרה. ההשתכללות תבוא עם התרגול, היא אינה יכולה לבוא על ידי קריאת הוראות בלבד. אם נכון הדבר שאדם יכול להפוך לפושע על ידי התרועעות עם פשע, וזו עובדה ידועה, נכון לא פחות שאדם יכול לפתח אמונה על ידי העברת המסר שיש לו אמונה אל תת ההכרה שלו. המוח מקבל לבסוף את אופי ההשפעות השולטות בו. אם תבין אמת זו, תדע מדוע חיוני עבורך לעודד את הרגשות החיוביים ככוחות ששולטים במוחך, ולרפות ולהכחיד את הרגשות השליליים. מוח הנשלט על ידי רגשות חיוביים הופך למעון מעודד להלך הרוח הידוע כאמונה. מוח הנשלט בדרך זו יכול לתת מרצונו לתת ההכרה הוראות שתתקבלנה ותבוצענה מיידית. אמונה היא הלך רוח שניתן להשרותו בעזרת שכנוע עצמי. לאורך כל הדורות הטיפו אנשי הדת לאנושות הנאבקת שעליה להאמין בעיקר באמונה כזו או אחרת. אולם, לא נאמר לאנשים איך עליהם להגיע למצב של אמונה. אנשי הדת לא אמרו שאמונה היא הלך רוח ושניתן להשרותה אותם בעזרת שכנוע עצמי, בשפה שכל אדם נורמלי יכול להבינה. נתאר כל מה שידוע על העיקרון באמצעותו ניתן לפתח אמונה, היכן שאינה קיימת עדיין. האמן בעצמך, אמונה היא אין סופית. לפני שנתחיל, עליך להזכיר לעצמך שוב שאמונה היא סם החיים הנצחי, הנותן חיים, כוח ופעולה לדחף המחשבה. משפט זה כדאי לקרוא בפעם השנייה, השלישית והרביעית ובקול רם. אמונה היא נקודת ההתחלה לכל צבירת עושר. אמונה היא הבסיס לכל הניסים ולכל המסתורין שכללי המדע אינם יכולים לנתחם. אמונה היא תרופת הנגד הידועה היחידה לכישלון. אמונה היא היסוד, החומר הכימי, שכאשר מערבבים אותו בתפילה, יוצר תקשורת ישירה עם התבונה האינסופית. אמונה היא היסוד הממיר את הרטט הרגיל של מחשבה, שנוצר על ידי מוחו הסופי של אדם למקבילתו הרוחנית. אמונה היא אמצעי התיווך היחיד, המסוגל לרתום את הכוח הקיומי של התבונה האינסופית לשימוש האדם. כל אחד מההיגדים הקודמים ניתן להוכחה. ההוכחה פשוטה וניתן להציגה בנקל. היא עטופה בעיקרון השכנוע העצמי. לכן, בואו נרכז את תשומת ליבנו בנושא השכנוע העצמי, ונגלה מהו ומה ביכולתו להשיג. עובדה ידועה היטב היא שאדם מתחיל לבסוף להאמין במה שהוא חוזר ואומר לעצמו, בין זה משנה אם ההיגד נכון או לא נכון. אם אדם חוזר שוב ושוב על שקר, הוא יקבל לבסוף שקר זה כאמת. יתרה מכך, הוא יאמין בו כבאמת. כל אדם הוא מה שהינו, עקב המחשבות השולטות בו. המחשבות להן הוא מאפשר להעסיק את מוחו. מחשבות שאדם מותיר באופן מכוון במוחו,
ומעודד מתוך האהדה, ושאיתנו מערבב רגש אחד או יותר, מרכיבות את הדחפים המכוונים ושולטות בכל תנועה, פעולה ומעשה. הנה היגד אמיתי בעל משמעות רבה. מחשבות המעורבות באחד ההרגשות או הרגשות מהוות כוח מגנטי המושך מרטיטות האתר מחשבות אחרות, קשורות או דומות. ניתן להשוות מחשבה הממוגנטת באופן זה עם רגש לזרע הנובט כאשר הוא נזרע בקרקע פוריה, צומח ומתרבה שוב ושוב. עד שמה שהיה במקורו זרע קטן, הופך למיליונים על מיליונים של זרעים מאותו סוג. האתר הוא מסה עיקומית גדולה של כוחות רטט נצחיים. הוא מורכב מרטיטות הורסות ובונות. הוא מקיים בתוכו תמיד רטיטות של פחד, עוני, מחלה, כישלון ומללות, ולעומתן רטיטות של שגשוג, בריאות, הצלחה ואושר. אין ספק שהוא נושם גם צלילים של מאות תזמורי מוסיקה ומאות קולות אנושיים, שכל אחד מהם שומר על ייחודו ועל האמצעים לזיהויו באמצעי התקשורת הידוע כרדיו. מתוך המאגר הגדול של האתר מושך המוח האנושי בקביעות רטיטות המקיימות הרמוניה עם מה ששולט במוח האנושי. כל מחשבה, תוכנית או מטרה שאדם הוגה במוחו מושכת מהרטיטות באתר הרבה רטיטות קרובות לה. מוסיפה קרובות אלו לכוחה וצומחת עד שהיא הופכת לשולטת, לשליטת הדחף של האדם שבמוחו השתכנה. בואו נשוב לנקודת ההתחלה ונתוודע על הדרך בה ניתן לזרוע את הזרע המקורי של רעיון, תוכנית או מטרה במוח. המידע מועבר בנקל. ניתן לשכן כל רעיון, תוכנית או מטרה במוח על ידי חזרה על מחשבה. זו הסיבה לכך שאתה מתבקש לכתוב הצהרה על יעדך העיקרי או על המטרה הראשית המוגדרת שלך. לשננה בזיכרון ולחזור עליה במילים שנשמעות לאוזן, יום יום, עד שתנודות כל אלה יגיעו אל תת ההכרה שלך. אנחנו מי שהיננו, בהשפעת רטיטות המחשבה שאנו אוספים ורושמים באמצעות הגירויים של סביבתנו היומיומית. החלט להיפטר מההשפעות של כל סביבה אומללה ולבנות את חייך לפי משטר מסוים. כשתערוך רשימת מלאי של תכונותיך השכליות, החיוביות והשליליות, תגלה שחולשתך הגדולה ביותר היא חוסר ביטחון עצמי. על חיסרון זה ניתן להתגבר ולהפוך ביישנות לאומץ לב, בעזרת עיקרון השכנוע העצמי. ניתן ליישם עיקרון זה על ידי ארגון פשוט של פעימות מחשבה חיוביות שהועלו על הנייר, שוננו ונאמרו שוב ושוב עד שהפכו לחלק מציוד העבודה של תת ההכרה שלך. נוסחת הביטחון העצמי. ראשית, אני יודע שיש לי היכולת להשיג את הייעוד המוגדר של חיי. לכן אני דורש מעצמי פעולה מתמדת, רצופה, לקראת השגתו. ואני מבטיח כאן ועכשיו לקיים פעולה כזו. שנית, אני מבין שהמחשבות השולטות במוחי ייצרו בסופו של דבר את עצמם מחדש בפעולה חיצונית פיזית, ובהדרגה יהפכו את עצמם למציאות פיזית. לכן, ארכז את מחשבותיי 30 דקות ביום, במשימה של חשיבה על האדם שאני מתכוון להיות, ואצור בכך במוחי תמונה ברורה של אדם זה. שלישית, אני יודע באמצעות העיקרון של שכנוע עצמי, שכל שאיפה שאני מתמיד לשומרה במוחי, תתבטא בסופו של דבר באמצעים מעשיים כלשהם של השגת המטרה הקשורה בה. לכן אקדיש 10 דקות ביום לדרוש מעצמי לפתח ביטחון עצמי. רביעית, רשמתי בבירור תיאור של מטרתי הראשית המוגדרת בחיים, ולעולם לא אפסיק לנסות להשיגה עד שאפתח די ביטחון עצמי להשגתה. חמישית, אני מבין היטב ששום עושר או עמדה אינם יכולים להתקיים לאורך זמן, אלא על בסיס האמת והצדק. לכן, לא אשתתף בשום עסקה שאינה מועילה לכל המושפע על ידה.
אצליח על ידי משיכה אליי של הכוחות שאני רוצה להשתמש בהם, ושל שיתוף הפעולה של אנשים אחרים. אשפיע על אחרים לשרתני בגלל מוכנותי לשרת אחרים. אסלק מעצמי שנאה, קנאה, קנאות, אנוכיות וציניות, בעזרת פיתוח אהבה לכל האנושות. מפני שאני יודע שגישה שלילית כלפי אחרים לא תוכל אף פעם לעזור לי להצליח. אני אביא אחרים לידי כך שיאמינו בי, מפני שאני אאמין בהם ובעצמי. אחתום את שמי על הנוסחה הזו. אשנן אותה ואחזור עליה בקול רם פעם ביום, עם אמונה מלאה שהיא תשפיע בהדרגה על מחשבותיי ומעשיי, כך שאהפוך לאדם בעל ביטחון עצמי ומצליח. ביסודה של נוסחה זו טמון חוק הטבע שאף אדם לא הצליח עדיין להסביר. הוא הביך את המדענים בכל הדורות. הפסיכולוגים כינו חוק זה בשם שכנוע עצמי והשאירו אותו כך. השם שהאדם מכנה בו חוק זה אינו חשוב. העובדה החשובה הקשורה בו היא שהוא פועל למען תהילת המין האנושי והצלחתו, כאשר משתמשים בו באופן בונה. מצד שני, כאשר משתמשים בו להרס, הוא יהרוס באותה מידת נכונות. ייתכן שבהיגד זה תמונה אמת רבת משמעות. אלה הנוכלים הפלה ומסיימים את חייהם בעוני ומללות וצער, מגיעים לכך בגלל היישום השלילי של עיקרון השכנוע העצמי. הסיבה לכך עשויה להימצא בעובדה שלכל פעימות המחשבה יש הנטייה לעטות על עצמם את מקבילתן הפיזית. תת ההכרה, המעבדה לכימיה אליה מחוברות כל פעימות המחשבה ומתוכננות לתרגומן למציאות הפיזית, אינה מבחינה בין פעימות מחשבה בונות והורסות. היא עובדת עם החומר בו אנו מזינים אותה, באמצעות פעימות מחשבותינו. תת ההכרה תהפוך למציאות מחשבה שהונעה על ידי פחד, באותה נכונות בה תהפוך למציאות מחשבה המונעת על ידי אומץ או אמונה. דפי ההיסטוריה של הרפואה מלאים בהמחשות של מקרי התאבדות מתוך שכנוע. אדם עלול להתאבד כתוצאה משכנוע שלילי, באותה יעילות כמו בדרכים אחרות. בעיר במערב התיכון האמריקאי, לווה פקיד בנק בשם ג'וסף גרנט סכום כסף גדול מהבנק, ללא הסכמת המנהלים, והפסיד אותו בהימורים. יום אחד אחר הצהריים, בא מבקר הבנק והחל לבדוק את החשבונות. גרנט עזב את הבנק, שכר חדר במלון מקומי, וכאשר מצאו, לאחר 3 ימים, הוא שכב במיטה מיילל ונאנח, חוזר שוב ושוב על המילים. אלוהים, זה יהרוג אותי. איני יכול לשאת את הבושה. הוא מת בתוך זמן קצר. הרופאים הודיעו שזה היה מקרה של התאבדות רוחנית. בדיוק כפי שחשמל מסובב את גלגלי התעשייה ומעניק לנו שירות יעיל כאשר אנו משתמשים בו באופן בונה, או מסיים את חיינו כאשר משתמשים בו שלא כראוי. כך יוביל אותך חוק השכנוע העצמי לשלום ולשגשוג, או למטה לעמק האומללות, הכישלון והמוות, לפי דרגת ההבנה ובהתאם ליישומה. אם אתה ממלא את מוחך בפחד, ספק וחוסר אמונה, וביכולתך לתקשר עם כוחות התבונה האינסופית ולהשתמש בהם, ייקח חוק השכנוע העצמי רוח זו של חוסר אמונה וישתמש בה כתבנית באמצעותה, תהפוך תת ההכרה שלך מחשבות אלו למקבילתן הפיזית. היגד זה נכון כהיגד לפיו 2 ועוד 2 הם 4. כמו הרוח הנושאת ספינה אחת למזרח ואחרת למערב, חוק השכנוע העצמי ירים אותך אל על וימשוך אותך למטה, לפי הדרך בה תקבע את מפרשי המחשבה. חוק השכנוע העצמי, באמצעותו יכול כל אדם לעלות לגבהים של הישג המטלטלים את הדמיון, מתואר היטב בשיר הבא. אם אתה חושב שאתה מוכה, אכן כך. ואם אתה חושב שאינך מעז, אכן כך. ואם ברצונך לזכות, אך אתה חושב שאינך יכול, כמעט בטוח שלא תנצח. אם אתה חושב שאתה אבוד, אתה אבוד.
מכיוון שמחוץ לעולם אנו מוצאים. הצלחה מתחילה ברצונו של אדם. היא כולה בהלך הרוח. אם אתה חושב שאתה נחות, כך הוא. עליך לחשוב גבוה כדי לעלות. עליך להיות בטוח בעצמך, לפני שתוכל אי פעם לזכות בפרס. קרבות החיים אינם מוכרעים תמיד על ידי החזק או המהיר ביותר. אולם, במוקדם או במאוחר, המנצח הוא האדם החושב שהוא יכול. התבונן במילים המודגשות ותבין את המשמעות העמוקה שהמשורר התכוון אליה. במקום כלשהו אצלך, אולי בתאי מוכחה. נם לו זרע ההישג, שאם תעורר ותפעיל אותו, הוא יישא אותך לגבהים שייתכן שמעולם לא קיווית להשיג. בדיוק כפי שהנגן האומן עשוי לגרום ללחנים היפים ביותר לזרום ממיתרי הכינור, כך תוכל אתה להעלות את הגאון הנם במוחך ולגרום לו לדחוף אותך אל על לכל יעד שתרצה להשיגו. אברהם לינקולן נכשל בכל דבר שניסה לעשותו, עד שהיה בן למעלה מ-40. הוא היה מר אף אחד משום מקום, עד שחוויה גדולה באה לחייו. העירה את הגאון הנם בליבו ובמוחו, ונתנה לעולם את אחד מהאנשים הגדולים שלו. חוויה זו הייתה מעורבת ברגשות של צער ואהבה. היא באה לו באמצעות אן רטלדג', האישה היחידה שאהב אי פעם. עובדה ידועה היא שרגש האהבה קרוב להלך הרוח הידוע כאמונה. מסיבה זו מתקרבת האהבה מאוד לתרגום פעימות המחשבה של אדם למקבילתן הרוחנית. בעת עבודת המחקר שלו גילה מחבר הספר מניתוח מפעל חייהם והישגיהם של מאות אנשים בעלי הישגים יוצא דופן, שקיימת השפעה של אישה מאחורי כמעט כל אחד מהם. רגש האהבה יוצר בלב האדם ובמוחו שטח חיובי של משיכה מגנטית, הגורם לזרימה של הרטיטות הגבוהות והעדינות יותר הצפות באתר. הבה נעריך את כוחה של האמונה, כפי שהיא מומחשת עתה, על ידי אדם המוכר היטב לכל העולם התרבותי, מהטמה גנדי מהודו. באדם זה מצא העולם את אחת הדוגמאות לאפשרויות האמונה המדהימות ביותר הידועות לציוויליזציה. גנדי מחזיק ביותר כוח פוטנציאלי מאשר כל אדם אחר בימינו. וזאת למרות העובדה שאין בידיו אף אחד מאמצעי הכוח המסתוריים, ככסף, ספינות מלחמה, חיילים וחומרי לחימה. לגנדי אין כסף, אין בית ואין לו חליפה. אולם יש לו כוח רצון. איך הוא הגיע לכוח זה? הוא יצר אותו מההבנה של עיקרון האמונה, ובאמצעות יכולתו לנטוע אמונה זו במוחות של 200 מיליון אנשים. גנדי השיג באמצעות השפעת האמונה את מה שהכוח הצבאי החזק ביותר עלי אדמות לא יכול היה להשיג, ולעולם לא ישיג, באמצעות חיילים וציוד צבאי. הוא ביצע את המעשה המדהים של השפעה על 200 מיליון מוחות להתמזג ולנוע באחדות כמוח אחד. איזה כוח עלי אדמות, פרט לאמונה, היה יכול לעשות זאת? יבוא יום בו עובדים ומעבידים יגלו את האפשרויות של האמונה. שחרו כבר עולה. לעולם כולו הייתה הזדמנות גדולה במשך תקופת השפל בעסקים שהסתיימה לא מזמן, להיות עד למה שחוסר אמונה יכול לעשות לעסקים. כמובן הציוויליזציה יצרה מספר מספיק של אנשים בעלי תבונה שהשתמשו בלקח גדול זה שהשפל לימד את העולם. לאורך תקופת השפל נמצאו לעולם הוכחות רבות כל כך שפחד הפרוס על פני שטח גדול ישתק את גלגלי התעשייה והעסקים. מניסיון זה יעלו מנהיגים בעסקים ובתעשייה שירוויחו מהדוגמה שגנדי נתן לעולם, והם יישמו בעסקים אותן טקטיקות בהן הוא השתמש בבניית התמיכה הגדולה ביותר הידועה בהיסטוריה העולמית.
מנהיגים אלה יבואו משורות האנשים הלא ידועים, העובדים עתה במפעלי הפלדה, במכרות הפחם, במפעלי המכוניות ובערים הקטנות של ארצות הברית. עולם העסקים הינו בשל לתיקונים, אל תטעו בזה. שיטות העבר, המבוססות על תחבולות כלכליות של כוח ופחד, יוחלפו על ידי העקרונות הטובים יותר של אמונה ושיתוף פעולה. אנשים עובדים יקבלו יותר משכר יומי, הם יקבלו דיבידנדים מהעסק. דיבידנדים כאלה המספקים את ההון לעסקים. אולם ראשית, עליהם לתת יותר למעבידיהם, ולהפסיק את המריבות ואת ניהול המשא ומתן בכוח על חשבון הציבור. עליהם להרוויח את הזכות לדיבידנדים. יתר על כך, וזה הדבר החשוב מכל, הם יונהגו על ידי מנהיגים שיבינו את העקרונות בהם משתמש מהטמה גנדי ויישמו אותם. רק בדרך זו יוכלו מנהיגים להשיג מתומכיהם את רוח שיתוף הפעולה המלא, המהווה כוח בשיאו ובאופן המתמיד ביותר. עידן המכונות המדהים, בו אנו חיים ושממנו אנו מגיחים זה עתה, לקח מאנשים את נשמתם. מנהיגיו נהגו באנשים כאילו היו חלקי מכונות. הם הוכרחו לעשות זאת על ידי העובדים שניהלו משא ומתן על חשבון כל הנוגעים בדבר, כדי לקבל ולא לתת. סיסמת העתיד תהיה עושר ושביעות רצון של אנשים, וכאשר הלך רוח זה יושג, הייצור ידאג לעצמו בצורה יעילה יותר מאשר אי פעם. כשאנשים לא ירבו את האמונה ואת טובת הפרט בעבודתם ולא יכלו לעשות זאת. בשל הצורך באמונה ובשיתוף פעולה בניהול עסקים ותעשייה, יהיה מעניין ורווחי כאחד לנתח אירוע שיספק הבנה מצוינת לשיטה באמצעותה צוברים תעשיינים ואנשי עסקים הון רב על ידי נתינה לפני שהם מנסים לקבל. האירוע שנבחר להמחשה זו אירע בשנת 1900, כאשר נוסדה חברת הפלדה של ארצות הברית, United States Steel Corporation. בקורך את הסיפור עליה, זכור עובדות יסוד אלו, ותבין איך הפכו רעיונות לרווחים גדולים. ראשית, חברת ענק זו נולדה כרעיון שנוצר בדמיונו של צ'ארלס שוואב. שנית, הוא עירב אמונה ברעיון זה. שלישית, הוא ניסח תוכנית להפיכת הרעיון שלו למציאות פיזית וכספית. רביעית, הוא הוציא תוכניתו אל הפועל בנאומו המפורסם במועדון האוניברסיטה. חמישית, הוא יישם את תוכניתו, הלך לפיה בהתמדה ותמך בה בהחלטיות עקיפה עד שבוצע. שישית, הוא הכין את הדרך להצלחה על ידי שאיפה לוהטת להצלחה. אם אתה אחד מאלה שטעו לעתים קרובות כיצד ניתן לצבור הון רב, הסיפור על ייסוד חברת הפלדה של ארצות הברית יאיר את דרכך. אם יש לך ספק כלשהו שאנשים יכולים לחשוב ולהתאשר, סיפור זה יסיר את הספק הזה, מפני שתוכל לראות בסיפורה של חברה זו את יישום החלק העיקרי של 13 עקרונות המתוארים בספר זה. תיאור מדהים זה של כוחו של רעיון תואר באופן דרמטי על ידי ג'ון לבל בכתב העת ניו יורק וורד טלגרם, שבאדיבותו אנו מדפיסים אותו כאן שנית. נאום יפה לאחר הסעודה עבור $1 מיליארד. כאשר בערב ה-12 בדצמבר 1900 נאספו כ-80 אנשים מאצולת הממון של ארצות הברית באולם הסעודות של מועדון האוניברסיטה בסדרה החמישית, כדי לכבד אדם צעיר מהמערב. הבינו רק בודדים מתוכם שהם עומדים להיות עדים לאירוע בעל המשמעות הגדולה ביותר בתולדות התעשייה האמריקאית. אדוארד סימונס וצ'ארלס סטיוארט סמית,
שהיו אסירי תודה על האירוח השופע שהעניק להם צ'ארלס שוואב בעת ביקור שערכו לא מכבר בפיטסבורג. ארגנו את הסעודה כדי להציג את איש הפלדה בן ה-38 בפני בנקאי החוף המזרחי. אולם הם לא ציפו שיגרום למנוסת בעלה בין באי ההתכנסות. למעשה, הם הזהירו אותו שאנשי ניו יורק לא יגלו הענות לנאום בנוי כהלכה, ושאם אינו רוצה לשעמם את הסטילמנים, את הארימנים ואת הוונדרבילטים, מוטב שיגביל את דבריו ל-15 עד 20 דקות של דברי נימוס מעורפלים ויסתפק בכך. אפילו ג'ון פרפונט מורגן, שישב לימינו של שוואב, כיאות לכבודו המלכותי, התכוון לכבד את שולחן הסעודה בנוכחותו לזמן קצר בלבד. לעיתונות ולציבור היה האירוע כולו כה בלתי חשוב, עד שלא הוזכר כלל למחרת בעיתונים. שני המארחים ואורחיהם הנכבדים אכלו את 7-8 המנות הרגילות בארוחה חגיגית מעין זו. השיחה לא קלחה והייתה מרוסנת. מעטים מהבנקאים ומסוכני הבורסה פגשו קודם לכן את שוואב, שהקריירה שלו פרחה בבנקים של מונוגלה. אף אחד לא הכירו היטב. לפני תום הערב הם היו עתידים, ואיתם העשיר בעשירים, מורגן, לעבור זעזוע. ומפעל של $1 מיליארד, חברת הפלדה של ארצות הברית, עמד לבוא לעולם. ייתכן שההיסטוריה הייתה חסרת מזל בכך שנאומו של צ'ארלס שוואב ליד שולחן הסעודה לא נרשם. הוא חזר מאוחר יותר על חלקים ממנו בפגישה דומה עם בנקאי שיקגו. יותר מאוחר, כאשר הממשלה הגישה תביעה לפירוק קרטל הפלדה, הוא מסר מתא העדים את גרסתו להערות שהמריצו את מורגן לפעילות כספית מוגברת. ייתכן שהנאום היה לא מעובד, ושלא ננעם בדיוק לפי חוקי הדקדוק. מכיוון שדקדוקי לשון מעולם לא הטרידו את שוואב. הוא לא היה מלא אמרות כנף ומטובל בדברי חוכמה. אולם, פרט לכך, היה לו כוח מחשמל שהשפיע על $5 מיליארדי. לפי אומדן, שיוצגו על ידי הסועדים סביב השולחן. הנאום נמשך 1.5 שעות. לאחר שהסתיים, וכשהנוכחים נתונים עדיין תחת רושם הדברים, הוליך מורגן את הנואם לגומחת חלון, בה שוחחו שניהם עוד כשעה, כשרגליהם מתנודדות באוויר מהמושב הלא נוח. קסם אישיותו של שוואב נדלק במלוא כוחו, אולם מה שהיה חשוב, ובר קיימה יותר, היה התוכנית השלמה והברורה שתכנן להרחבת ענף הפלדה. רבים אחרים ניסו לעניין את מורגן בהקמת קרטל פלדה, כדוגמת ענפי הביסקיביטים, הטילים, הסוכר, הגומי, הוויסקי, הנפט או המסטיק. ג'ון גייטס, המאמר, דחף לכך, אולם מורגן לא בטח בו. ביל וג'ים מור, סוכני בורסה משיקגו, שחיברו יחד קרטל גפרורים ותאגיד רקיקים, דחפו גם הם לכך ונכשלו. אלברט גארי, עורך דין מתחסד מעיר שדה, רצה לטפחו. אולם לא היה גדול מספיק כדי להרשים, עד שצחות לשונו של שוואב העלתה את תקוותיו של מורגן לגבהים. מהם הוא יכול היה לחזות בתוצאות המבוססות של ההתחייבות הכספית הנועזת ביותר שניתנה אי פעם. נחשב הפרויקט לחלום בהקיץ של אנשים מלאים בכסף קלי דעת בהשקעתו. המגנטיות הכספית שהחלה למשוך לפני שנות דור אלפי חברות קטנות ולא מנוהלות בצורה יעילה כל כך להתאגד בארגונים מחסלי תחרות, זכתה להשפעה בעולם הפלדה באמצעות תחבולותיו של השודד איש העסקים העליז, ג'ון גייטס. גייטס כבר הקים את חברת הפלדה, והטיל מרשת מפעלים ויחד עם מורגן ייסד את חברת הפלדה הפדרלית. חברת המנהרות הלאומית וחברת הקשרים האמריקאית היו גם הן חברות של מורגן. האחים מור עזבו את עסקי הגפרורים והעוגיות כדי להקים את הקבוצה האמריקאית, צלחות בדיל, חישוקי פלדה, לוחות פלדה ואת חברת הפלדה הלאומית.
אולם לצד הקרטל המאונח הענק של אנדרו קרנג'י, שהשתייך ל53 שותפים ונוהל על ידם, היו התאגידים האחרים חסרי כל ערך. ייתכן שהם היו מרוצים ממספר החברות שאיגדו. אולם כולם יחד היו חלשים, לעומת ארגונו של קרנג'י ומורגן ידע זו. גם הסקוטי הזקן, המוזר, קרנג'י ידע זאת. הוא צפה ממרומי טירת סקיבו, קודם מתוך שעשוע ואחר כך מתוך התמרמרות, במאמצי החברות הקטנות יותר של מורגן לקחת לעצמם חלקים מעסקיו. כאשר המאמצים נעשו נועזים מדי, הפך מצב רוחו של קרנג'י לזועם ולשואף נקם. הוא החליט להקים בית יציקה על כל בית יציקה שהיה בבעלות יריביו. עד אז הוא לא היה מעוניין בטילים, בצינורות, בחישוקים ובלוחות. במקום זאת, הוא היה מרוצה למכור לחברות כאלו את הפלדה הגולמית כדי שיעצבו אותה בצורה כלשהי כרצונן. עתה, עם שוואב, כסגנו הראשי ורב היכולת, הוא תכנן לדחוק את אויביו אל הקיר. בנאומו של צ'ארלס שוואב, ראה אם כן מורגן את התשובה לבעיית ההתאגדות שלו. קרטל ללא קרנג'י, הענק שביניהם, לא יהיה כלל קרטל, וכפי שניסח זאת אחד הסופרים, הוא יהיה רפרפת שזיפים ללא שזיפים. הנאום של שוואב בליל ה-12 לדצמבר 1900 הכיל ללא ספק את הרמז לכך, אם כי לא את ההתחייבות שהעסק הענקי של קרנג'י ייכלל בתאגיד של מורגן. הוא דיבר על עתיד הפלדה בעולם, על ארגון מחדש להגברת היעילות, על התמחות, על נטישת בתי יציקה כושלים ועל ריכוז המאמץ בנכסים משגשגים, על כלכלה, על העברת חומרי הגלם, על חסכונות בתקורה ובמחלקות מנהליות ועל כיבוש שוקי החוץ. יתרה מזאת, הוא אמר לשודדים שביניהם, היכן תמונות שגיאות הפיראטיות הרגילות שלהם. יעדיהם, רמז, היו ליצור מונופולים, להעלות מחירים ולשלם לעצמם דיבידנדים גדולים על בסיס זכות היתר שלהם. שוואב גינה את השיטה באופן הבוטה ביותר. קוצר הראייה של מדיניות כזו, אמר לשומעיו, נעוץ בעובדה שהגבילה את השוק בתקופה שכל דבר זעק להתרחבות. הוזלת מחיר הפלדה, טען, תביא לשוק שילך ויתרחב בהתמדה. שימושים נוספים לפלדה יימצאו, וניתן יהיה להשתלט על חלק נכבד של המסחר העולמי בה. למעשה, אף כי הוא לא ידע זו, היה שוואב ממבשרי הייצור ההמוני והמודרני. הארוחה החגיגית במועדון האוניברסיטה הסתיימה. מורגן הלך הביתה כדי לחשוב על הניבויים הוורודים של שוואב. זה חזר לפיטסברג כדי לנהל את עסק הפלדה של אנדרו קרנג'י, בעוד שגארי ושאר הנוכחים חזרו אל מכשירי הטלגרף בבורסה כדי לבלות את הזמן בציפייה לצעד הבא. הוא לא התמהמה לבוא. לקח למורגן כשבוע עד שהוא עיכל את סעודת ההיגיון ששוואב הניח לפניו. כאשר וידע לעצמו שלא תהיה כאן נפילה מבחינה כספית, הוא התקשר לשוואב ומצא את האדם הצעיר מצטנע. זה עשוי לא למצוא חן בעיני קרנג'י, אמר שוואב, אם יגלה שנשיא החברה הנאמן עליו קושר קשרים עם הקיסר של בורסת וול סטריט. הרחוב שקרנג'י גמר אומר לא לדרוך בו לעולם. המתווך, ג'ון גייטס, הציע שאם שוואב יימצא במקרה במלון בליבי בפילדלפיה, גם מורגן עשוי להיות שם במקרה. כאשר שוואב הגיע למקום, היה מורגן חולה מאוד בביתו בניו יורק, ועל פי הבקשה הלוחצת של האיש הקשיש, נסע לניו יורק והציג את עצמו בדלת הספרייה של איש הכספים. כמה היסטוריונים של הכלכלה העמידו פני מאמינים בכך שמתחילתה ועד סופה של הדרמה, אנדרו קרנג'י תכנן את האירועים, שארוחת הערב אליה הוזמן שוואב, הנאום המפורסם, הפגישה ביום ראשון בערב בין שוואב ומלך הכסף, היו אירועים שאורגנו על ידי הסקוטי הערום. האמת היא בדיוק להפך. כאשר שוואב הוזמן להשלים את העסקה, הוא אף לא ידע אם הבוס הקטן, כפי שכינה אותו אנדרו,
הסכים להקשיב להצעה למכור את החברה שלו. במיוחד לקבוצת אנשים, אותם חשב לפחות מקדושים. אולם שוואב הביא איתו לפגישה 6 גיליונות של מספרי לוחות נחושת, כתובים בכתב ידו, שייצגו לדעתו את השווי החומרי ואת יכולת הרווח בכוח של כל חברת פלדה, שאת מציאותה בתאגיד המתכת החדש חשב לחיונית. 4 אנשים ערערו על מספרים אלה כל הלילה. הבכיר ביניהם היה, כמובן, מורגן, איתן באמונתו בזכות המקודשת של הממון. איתו היה שותפו האריסטוקרטי, רוברט בייקון, מלומד ואציל הליכות. השלישי היה ג'ון גייטס, שמורגן בז לו עקב היותו מהמר, והשתמש בו כבכלי. הרביעית היה שוואב, שידע יותר על תהליכי ייצור ומכירת פלדה, מאשר כל קבוצת אנשים שהייתה קיימת אז. במשך כל הפגישה לא הוטל ספק במספרים שהובאו מפיטסבורג. אם אמר שחברה שווה כך וכך, היא הייתה שווה כך ולא יותר. הוא התעקש גם על כלילתם בתאגיד רק של המפעלים שהוא מנה. הוא הגה תאגיד בו לא תהיה כפילות, אפילו לא כדי לספק את חמדונתם של חברים שרצו להיפטר מחברתם, בהטינם אותה על כתפיו הרחבות של מורגן. כך הוא לא כלל ברשימה במתכוון מספר מפעלים גדולים יותר, שהוולרוסים והקרפנטרים של וול סטריט הביטו אליהם בעיניים תאבות. עם עלות השחר קם מורגן וישר את גבו. נשארה רק שאלה אחת. האם אתה חושב שתשכנע את אנדרו קרנג'י למכור? שאל. אני יכול לנסות, אמר שוואב. אם תוכל לשכנעו למכור, אקח על עצמי את העניין, אמר מורגן. אך האם קרנג'י ימכור? וכמה ידרוש? שוואב חשב שבערך $320 מיליון. אך האם יקבל את התשלום במניות רגילות או במניות בכורה באגרות חוב במזומן? אף אחד לא היה יכול לאסוף $3 מיליארד במזומן. בינואר התקיים משחק גולף בשדה מכוסה הכפור של סנט אנדרוס בווסטצ'סטר. כשאנדרו עטוף בסוודר נגד הקור, וצ'רלי מדבר ברהיטות כרגיל כדי לשמור על מצב רוח טוב. שום מילה בענייני עסקים לא נאמרה, עד שהצמד לא התיישב בחמימות הנוחה של ביתן קרנג'י הסמוך. אז, באותו כושר שכנוע שיפנט $80 מיליון במועדון האוניברסיטה, הראה שוואב את ההבטחות הנוצצות של פרישה, לחיי נוחות ושל מיליונים מופלגים לסיפוק הגחמות החברתיות של הזקן. קרנג'י נכנע. כתב מספר על פיסת נייר, הושיט אותה לשוואב ואמר, בסדר, תמורת זה אמכור. המספר היה $400 מיליון. המספר של $320 מיליון שהוזכר על ידי שוואב שימש כבסיס, אליו נוספו $80 מיליון לייצוג ערך הרכוש שנוסף בשנתיים האחרונות. אחר כך, על סיפון האונייה החוצה את האוקיינוס האטלנטי, אמר הסקוטי בעצב למורגן, חבל שלא ביקשתי ממך $1 מיליון יותר. $100 מיליון יותר. אם היית מבקש זאת ממני, היית מקבל את זה, אמר לו מורגן בעליצות. לא קמה מהומה כמובן, כתב בריטי הודיע במברק, שיצרני וסחורי הפלדה בעולם נדאמו לשמוע על החבירה הענקית. נשיא אוניברסיטת יל, הדלי, הכריז שללא הטלת הגבלות על קרטלים, צפויה המדינה לקיסר בוושינגטון בתוך 25 השנים הבאות. איש הבורסה, הכל יכול קיין, החל להפיץ בציבור את המניה החדשה במרץ כה רב, עד שהביא לקנייה של מניות בסכום כולל של $600 מיליון בתוך זמן קצר ביותר. קרנג'י קיבל את המיליונים שלו. ההתאגדות של מורגן קיבלה 26 מיליונים על כל הטרחה שלה, וכל המעורבים בעסקה, מגייטס ועד גארי, קיבלו את המיליונים שלהם. שוואב, בן ה-38, זכה לגמולו. הוא מונה לנשיא החברה
ונשאר בתפקיד זה עד שנת 1930. הסיפור הדרמטי של העסק הגדול, שזה עתה סיימת לקוראו, נכלל בספר זה, מפני שהוא מהווה המחשה מושלמת לשיטה באמצעותה שאיפה יכולה להפוך למקבילתה הפיזית. אני מתאר לעצמי שיש קוראים שיטילו ספק בהיגד ששאיפה בלתי מוחשית לבדה תוכל להפוך למקבילתה הפיזית. כמה מהם יאמרו בוודאי, אינך יכול להפוך שום דבר לדבר. התשובה תמונה בסיפור על חברת הפלדה של ארצות הברית. ארגון גדול זה נוצר במוחו של אדם אחד. התוכנית לפיה הועברו לארגון זה בתי היציקה לפלדה שנתנו לו יציבות כספית, נוצר במוחו של אותו אדם. אמונתו, שאיפתו, כוח דמיונו ודבקותו במטרה היו המרכיבים האמיתיים שהוכנסו לחברת הפלדה של ארצות הברית. בתי היציקה לפלדה והציוד המכני שנרכש על ידי החברה לאחר שעברה את תהליכי הרישוי החוקיים היו משניים. אולם ניתוח זהיר יגלה את העובדה שערך הנכסים שנרכשו על ידי החברה גדל ב$600 מיליון, לפי אומדן, על ידי עצם העסקה שלכדה אותם תחת הנהלה אחת. במילים אחרות, רעיונו של צ'ארלס שוואב והאמונה שבעזרתה הוא שכנע בנוכחותו את מורגן ואחרים שווקו תמורת רווח של כ$600 מיליון, סכום רב משמעות לרעיון אחד. מה שקרה לכמה מהאנשים שקיבלו את חלקם במיליוני הדולרים של הרווח שהביאה עסקה זו, אינו מענייננו כעת. המאפיין החשוב של ההישג המדהים הזה הוא העובדה שהוא משמש כהוכחה שאין לפקפק בה, לאיתנות הפילוסופיה שתוארה בספר זה. מפני שפילוסופיה זו הייתה המארג של כל העסקה. יתרה מזאת, מעשיותה של הפילוסופיה נקבעה על ידי העובדה שחברת הפלדה של ארצות הברית שגשגה והפכה לאחת החברות העשירות ורבות העוצמה באמריקה. העסיקה אלפי אנשים, פיתחה שימושים חדשים לפלדה ופתחה שווקים חדשים. בכך היא הוכיחה שהרוויחה ביושר את 600 המיליונים שיצא רעיונו של שוואב. עושר מתחיל, אם כן, בצורת מחשבה. הסכום מוגבל רק על ידי האדם שבראשו נהפכת המחשבה לתנועה. אמונה מסלקת מגבלות, זכור את זה. כאשר תהיה מוכן לשאת ולתת עם החיים בעד המחיר שתדרוש על כך שעברת דרך זו. זכור גם שהאיש שיצר את חברת הפלדה של ארצות הברית היה למעשה בלתי ידוע בזמנו. הוא היה רק עובד של אנדרו קרנג'י, עד שהגה את הרעיון המפורסם שלו. לאחר מכן הוא עלה במהירות לעמדה של כוח, פרסום ואושר.